באתר מדרג מדורגים מרחיקי עונים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני מיכאל ואני מרחיק יונים. היום אנחנו נדבר על יונים בגגות רעפים. בדרך כלל יונים נמצאות בגגות רעפים כי הם מקננים בתוך הגג. או שיש מקומות מוצלים בין שתי גגות רעפים שהן אוהבות הנישות הפנימיות האלו. איך הכי טוב לפתור את בעיית היונים בגגות רעפים? קודם כל להשתמש ברשתות וכך למנוע את אזורי הכינון של היונים. ברגע שהם יפסיקו לקונן, לאט לאט גם יעזבו את הגג. בנוסף, הייתי ממליץ לשלב עם זה התקנת דוקרנים במקומות ספציפיים אחרים, כדי למנוע אזורי נחיתה. הרשתות שאני ממליץ לסגור איתם את הפתחים בגגות רעפים, זה בעיקר רשתות ברזל, מגולבן, שהן רשתות חזקות, והסגירה שלהן מחזיקה לטווח ארוך. כמו כן, הדוקרנים. שהדוקרן יהיה חזק מנירוסטה על בסיס פוליקרבונט ויהיה עמיד לכל תנאי מזג האוויר. המחירים משתנים בעקבות מספר פרמטרים. זה תלוי בגישה, זה תלוי בכמות הדוקרנים שבעצם אנחנו מתקינים ומספר הפתחים שאנחנו נאלצים לסגור ברשת. העבודה בגגות רעפים היא עבודה מאוד מאוד מסוכנת. השילוב של התקנת הרשתות והדוקרנים במקומות מסוכנים על הגג היא לקחת סיכון, והייתי ממליץ לכם להשתמש בבעל מקצוע במקרה הזה. באתר מדרג מדורגים מרחיקי עונים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.